commercials? Done. מבצע של פעם בחיים. עכשיו ורק עכשיו. חייגו חינם, כוכבית. המבצע עד גמר המלאי. בר המפרסם, מאת גולן נוחיין. גולן. גולן, בוקר טוב, מה העניינים? בסדר, לגבי אחת השאלות הכי יפות שנשאלו אי פעם בפינה, שנשאלה מפי אביעד, האם הרגליים, הרגליים בפרסומת של קסטרו, הרגליים של גל גדות, התשובה היא חד משמעית, לא. לא, לא. כמו שתיארנו לעצמנו. ברור, מה? לא, אם כי היא נראית באמת, בפרסומת בשנייה 15 נכנסת הביתה, התכופפת ומלטפת כלב, זו אכן היא, וזו הפעם היחידה שזו היא. טוב. נכנסה, צילמה, אמרו לה מקסימום כנסית אותם, תעשי את זה אותם, עשי טובה צילמה, וכל יתר הרגליים הם של דוגמנית אחרת. אז הנה, אז יש לנו תשובה. יפה. עוד שאלות בנושא פרסום, אפשר גולן את אגו 99 FM או בפייסבוק או בטוויטר, תשלחו או בשלנגליים. גם לא לגולן את אקו של תשפם, כי יש פה איש שקוראים לו גולן. גולן את אקו, נכון, זה המייל שלו, ואז תשלחו לו מיילים עכשיו עם שאלות על פרסום. אבל הוא גם אדם עסוק באמת, הוא... דרך הפייסבוק. אקו עם C, אני אקו עם G. רד מהבדיחה. חבל. בוא נתקדם, ביקורת פרסומות עניינית וצולבת, בבקשה. כן, עוד משהו רק לסגור מהפינה שעברה, הגברת ג'יבוטרו מהפרסומת של דיסקון, שכתור זה עומד לה על הבגז, קוראים לה מרים פוקס. נכון, מרים פוקס, המסכנה שבאה מבלגיה ומזיעה כל הפרסומת, שימו לב לשוטים שלה, משהו נורא מסכנה, 4 שעות ישבה בוולבו סטיישן, בשיא החום של ישראל, לא הצליחו להסתיר את זה, כמה היא מזיעה, זה מדחיק אותי כל פעם מחדש שאני רואה. לדעתי היא מזיעה בכוונה, זה כאילו חלק מהעניין שהיא הנהגת המיוזעת. חלק מהעניין היה שתלמו את זה בחוץ ולא באולפן, לפי דעתי אמרו יאללה נזרום, נכון, היא הרבה שעות באוטו. ואכן זרמה הזיעה. מוטפת זיעה, ראיתם את הפרסומת של פוקס, אחת היפות ביותר שאני רואה. תקשיב, אני רציתי לתת לזה, מה זה FTB? אני עוד לא החלטתי. ארגון טל ברמן עצבני. ובגן ארגון גולן אופיאל. כן, אז אני טועה לגבי... פשוט, חכם, יעיל. מה זה חכם? אחרי שנים יותר יפה מכל השטויות האלה הגדולות, פרסומת ברוורס ומעל המיטה ומתחת ופרסומת עם בובות והיפים וזה, אבל זה פרסומת, אנחנו מבינים שזו פרסומת שלא מתאימה לפוקס. למה לא? כי זה פרסומת שהיא לא נכון, פרסומת שבמהותה כאילו כל האלמנטים האלה של הפשטות שם היא פרסומת לחברה כמו מה שגאפ רוצים להיות, מחברה שמייצרת ג'ינס וגופיות לבנות, לא חברה שעובדת על צבע ועל עושר של דוגמאות. אבל פוקס זה שינוי כיוון. שאלה אם זה בא בשינוי כיוון, בא יחד עם שינוי כיוון אמיתי. רגע, בוא ניתן לגולן לדבר, תתאר את הפרסומת קודם למי שלא מכיר. הפרסומת היא ליפ דאב, זה בעצם דיבוב שפתיים ששיר מנוגן ברקע. זמן הבצלת. והגיבורים שלנו עושים, כן, אז מראים קלוזאפ מאוד מאוד פשוט. מאוד נקי ומאוד פשוט. נקי, בר רפאלי, חצי מסך, לידה נועם טור. שניהם נורא יפים. ושניהם שרים את Forever Young. שניהם יפים כאילו ברמה מאוד קיצונית. כן, וזה נחתם ביופי שבפשטות. כן, זה פשוט עובד, אין, זה ממש אחת הטובות שראיתי בשנה האחרונה. אבל זה עובד. עובד. הבית השני, אתם יודעים איך הבית השני שנייה טל מתחיל בשיר הזה? כן, לא. Let us die young, תנו לנו למות, תן לנו למות צעירים, או let us live forever. Let us die young, or let us live forever. מי שרואה במיוט, אני נשבע לכם, תשימו לב, נועם טור שר את הבית הזה. וזה נראה כאילו הוא אומר, לך תזדיין, נשבע לך. ככה נראה. למה אתה רואה במיוט? הילדים, עשו רעש, אני יודע. וואלה. ראיתי, יצא לי. אבל באמת זה ממש נראה, let us die young, זה ממש נראה כמו let us die young. אוקיי, אני אבדוק את זה. זה ממש מצחיק. ראיתי את הפרסומת הזאת וכל כך התלהבתי ממנה, באמת התלהבתי ממנה. היא נועפה. יפה וזה, ותהיתי האם תרבות הבונוסים היא מקובלת בעולם הפרסום. כלומר, מן הסתם את הרעיון הזה הביא, אתה יודע, קופי רייטר, אתה יודע. מנהל קריאייטיב. פשוט. יכול להיות המון אנשים, מור אבל. למה? חצי מהפרסומות שנה טובה שהרצו בפייסבוק, במיילים וכאלה, היו לי
ליפ-טופ כאלה, גם יהושע. כן, בסדר, מישהו לוקח את זה מה... ברור שכל הרעיונות האלה... זה סגנון עכשיו שהוא חזק. עדיין מישהו היה שם כדי להגיד, בוא נעשה כמו באינטרנט את הפרסומת של פוקס, פשוט נקי, שניים זה. אין בונוסים. אין בונוסים? אין בונוסים. זה תחום שהוא כולו כפיות טובה. קיבלתי בונוס פעם אחת ביחידה כשלקחנו מכרז. כנראה שלא היו לך הברקות ברמה הזו. טל לא שאל עליך, הוא שאל על נהוג בענף. אתה סליחה, מזלזל באיש שהמציא את שקע ותקע? על שקע ותקע לא קיבלת בונוס? לא, קיבלתי חשמל חשמל מנופח. איזה בונוס? אין דברים כאלה. חבל מאוד, כי אם אני היום הבעלים של פוקס, אני מה זה? או הבעלים של המשרד פרסום? לא, לא פוקס. כן, זה ארמון גולדמן אחרי. בסדר, זה יופי של פרסומת. פרסומת מאוד יפה. שולח לא לפוקס אבל יפה את מי שימציא את זה לאיזה חופשה בכיף שלו באמסטרדם, ניו יורק, פריז, משהו. בן אדם עכשיו זורח, אני רואה אותו מגיע לו, מגיע לו. אחד הדברים הכי יפים שהפייסבוק גרם זה שהוא גרם לנו להחזיר כל מיני דברים שכמו למשל אחד העם אחד, אתם יודעים שהיא חזרה, הסדרה הזאת חזרה בגלל הפייסבוק, עמותה שקרה פייסבוק, אנשים מעריצים החזירו את הסדרה. אותו דבר קרה למעדן הגולן, אתם זוכרים את מעדן הגולן? כן, כן, חזר עכשיו בגלל כל כך טעים, כל כך נעודן. הטעימים ביותר. מה טעים בזה? טעים מאוד מאוד, זה דני משובח. למה לא מחזירים את המעדן של שוקולד רוזמרי, שזה היה טעים משהו, חסם של גוזי לוז? אני בכלל רוצה שחזירו את טורינו, אתם זוכרים את השוקולד? נכון מאוד. איזה טעים. אינטרמצו, גם אפשר לחזיר, גם אינטרמצו. אז תראו איזה יופי, החזירו את מעדן הגולן, שטראוס אמרו יאללה, יש דרישה, בוא נחזיר. המשרד פרסום היום הוא שלמה אבנון עמיחי, אבל אז, לפני 10 שנים שהיה מעדן הגולן, המשרד פרסום היה תמיר כהן. ותמיר כהן עשו את הפרסומת הזאת בשטראוס, מאמינים שרק פרות מתו פחות, זה מכירים את השיר הזה? לא. מפונקות, נותנות חלב בשקן, מראים פרות עושות פן, וקורות מגזינים, משהו מגניב כזה, אנימציה מצחיקה מאוד, אני רואה את זה בדיווידי של הילדים. עד היום בהתחלה יש פרסומות, אז יש את זה. מה עשו של מר אבנון עמיחי? אמרו, מעדן הגולן חוזר, נחזיר גם את הפרסומת, אפילו שזה לא של המשרד שלהם. ויוצא שיש פרסומת שהיא בהתחלה של תמיר כהן, ויש את הקרדיט של תמיר כהן, ובסוף נכתב, מעדן הגולן חזר, של מר אבנון עמיחי, שני קרדיטים לשני משרדי פרסום. למרות שתמיר כהן... כשהאדמה תחתי מזדעזעת. אני חושב, מים קרים, אני צריך מקלחת קרה. זה כאילו, תדעו לכם, אם היה מגזין לעולם הפרסום, זה היה באמת בידיעות בעמוד 19 למטה משמאל. Who gives a f... אתם מזלזלים בהכל. נכון. טוב. הנה יום כיפור מגיע, נכון שכל שנה יש כותרות רק לדיון. אין לך זמן, תן מספר. חבל, חבל. נו מה, מבקשים סליחה על המחירים הנמוכים, כזה מי? כן, יפה, כפרה על המבצעים. כפרה על המבצעים, אפילו המע"מ צם, אפילו המע"מ צם, לא לקנות זה חטא. גמר הנחה טובה. כפרה על המבצעים. גמר הנחה טובה, חברים. גם לך. סליחה, כל מי שפגעתי בו. אוקיי. ענף הפרסום. יאללה, ביי. ביי.